הנושא הבא שאני רוצה לדבר עליו זה נושא של שקיפות. בעצם כל פתרון טכנולוגי שאנחנו מכניסים לארגון בדרך כלל עוזר לנו לייצר שקיפות בצורה כזו או אחרת, אז אני לא אתעכב על זה כי זה נושא שכולם מכירים. אני רוצה לדבר על המשמעות של השקיפות, אולי ככה כדי לתת דוגמה, הדבר הכי פשוט זה CRM, ברגע שאנחנו מכניסים CRM בעצם פתאום כל תהליכי המחירה שיש בארגון הופכים להיות שקופים. אנחנו רואים על איזה תהליכי מחירה אנשי המחירות שלנו עובדים, בהנחה שמכניסים הכל פנימה. אבל זה למשל חלק מהדברים. עכשיו, שלב נוסף זה ללכת עכשיו ולהשיג שקיפות גם אל תוך ממשקי המחירה עצמם, גם אל תוך שיחות הטלפון ואל תוך המיילים עצמם, שזה דבר שגם היום הולך ומתאפשר ונהיה קל יותר. על אחת כמה וכמה יש מקומות שאנחנו רוצים לעשות את זה גם כדי להוסיף על זה עוד איזשהו נדבך של בינה מלאכותית, שגם בזה אני אגע קצת יותר מאוחר. אבל בעצם כל השקיפות הזאת, מה שחשוב, רגע, מהנקודת מבט שלנו כמדריכים ויועצים, זה להגיד, רגע, אתם צריכים להבין שהעובדים הולכים גם להבין שהם שקופים, וחשוב שהם יהיו רתומים לתהליך הזה. חשוב שהם יבינו איך השקיפות הזאת משרתת אותם, איך היא משרתת את הצמיחה האישית שלהם. גם האופן שבו מנהלים סוגרים את המעגל הניהולי שלהם ובאים ועושים את הבקרה הניהולית ושואלים שאלות, צריכה טיפה להשתנות, כי פתאום זה, מה שנקרא, זה לא חוכמה גדולה לראות הכל כשהכל שקוף. אז רגע, לפני שמצביעים ואומרים זה לא בסדר, צריך לחשוב רגע איך עושים את זה גם, ואיך עושים את זה בצורה שמאפשרת לעשות את זה גם מחר וגם מחרתיים. לאפשר לנו לעשות את זה בצורה תדירה וכל הזמן לתקן את האנשים, אבל בצורה שלא מורידה אותם ולא גורמת להם לחשוב, רגע, עכשיו כל דבר שאני אעשה לא בסדר רואים אותי, אלא משהו שהוא קצת יותר שיטתי ויותר נכון, ובאמת יותר מקדם אותנו כמנהלים אל עבר ה-best practices שהיינו רוצים לראות במחלקת המחירות שלנו.